Ну? Мафия. Кол русим, мафия. Мафия. А та мафия. Папуас, блядь. Мазе папуас. Папуас это каннибал, блядь, ми Африка. Ютерто. Кени, макель, баят. Ми эфозе, ми Африка. Ма, мазе. Зе софа папуасе, ма та юдей зе йом махар дебил. Да. Ло? А та ягуди? ואתה לא יודע מה איזה יום מחר? לא. אתה פושע שנתנו... מחר נגמר המלחמה עם נאצים. 9 למאי. דיביל בלד. אם לא צבא רוסי, אתה וכל המשפחה שלך נכנס באחד סבון של הרגליים נאצים. גם אתה. גם אני, אבל אני יודע, אתה לא. בגלל אתה קניבל. תגיד. אתה בלד נמוך. רגע, איזה שאלה. ליברמן בצוהר. ליברמן, אתה בלד בבצוהר צריך להיות עם ביומיים, בגלל אתה הביאו בלד עופות מקלקיליה בלד. כן. אבל באמת ליברמן בצוהר. כן, בצוהר. כל רוסים בצוהר, עד אחד, מאפיה, מאפיה. אתם לקבלים על החשבון שלנו. על החשבון שלנו. אתם לקבלים טיקטס בלד בחזרה. בקסבלנקה. קסבלנקה בלד. מרקש. אתה גר במרקש, בלפלמן בלד, יהיה בסדר, לא צריך מיצובישי, לא צריך לעבוד, פלאפל, חומוס, טחינה, יש, ברוך השם בלד, אחד פיתה ביום, ואתה שמח, למה אתה פה, למה, תגיד, צריך לעבוד קשה, לשלם ניסים, צבא, זה, למה בלד, היה במרוקו טוב מאוד, אתם חיים בלד, שמש, וואו. בננות, תפתח פה, בנן נפל, בלד. מה קרה? דיבילים, בלד. שמו אותך פה, אה? להישרף בבודקן. לחזור לקסבלנקה. מהר, בלד, מהר. לקבלים לכם, מחכים לכם שם. אני תכף יורד מהאוטו, אני אתן לך שתי מכות. כן, שתי מכות, אתה שתי פעמים יכול לעשות לימוצץ, בלד. תכף אני בא אליך. כן, כן, בוא. היום זה הסוף שלך. בוא, אתה אוהב משהו חריף? אתה אוהב משהו חריף? רוצה חריף? אני רוצה רק בידיים. יש בשבילך, בשבילך יש חריף, תוספת. תוספת, ככה עושים. לא, לא. ופיזדץ. ובאוטו אתה לא שף. אני יורד, אני לוקח לך את זה. כן, כן, כן. גנב. לך, תזדיין בתחת, מניאק.